עמרי, תגיד, ראית את טרקסס קרניאק? איזה זה? חבר'ה, טרקסס קרניאק! תהנו! שלום חברים, ברוכים הבאים לסדרת הסרטונים של טיסן הקריות. אני בני, והיום הולכת להראות לכם את הטרקסס קרניאק. חבר'ה, המכונית טרקסס קרניאק היא בנויה לשלדה של מכונית סטמפיד, שזה דגם מאוד מאוד אמין וותיק של טרקסס, המון שנים בשוק, הוכיח את עצמו בתור אחת המובילות המכוניות ששולטות בתחום המכוניות 2x4 למתחילים. בואו נפתח את הקופסה ונראה מה יש לנו כאן. טוב, אז שנייה אחת, בואו נוציא את השלט. טוב, יש לנו כאן שלט פשוט 2x4, מאוד נוח, שלט אקדח, כמו כל השלטים של טרקסס, מופעל על ידי 4 סוללות אצבע שנותנים לנו בערך משהו כמו 15 שעות עבודה, שזה המון. הגה ימינה שמאלה, גז ברקס. יש לנו פה את הכפתור הקטן פה, את ההגה הקטן של הכיזוז, ויש לנו פה את הכפתור של הסט שאין צורך לגעת בו בדרך כלל. תחזיק את זה? טוב, בואו נמשיך ונפתח ונראה מה יש לנו כאן עוד. חבר'ה, יש לנו שקית אביזרים מאוד, מאוד מלאה. בואו נפתח רגע ונראה מה יש לנו כאן בפנים. טוב, אז בואו נראה מה אתם מקבלים בתוך השקית ההפתעות הזאת. יש לנו כאן גלגל שיניים פיניון קטן נוסף. יש לנו כאן סט של ספייסרים כאלה שאני אחר כך אראה מה עושים איתם, אפשר להקשיח איתם את הבולמים. יש לנו פה עוד אחד כזה. יש לנו פה כאן סט כלי עבודה, מפתח צלב, קצת מפתחות הלם וכמה מפתחות פתוחים בשביל שתוכלו לפרק את הגלגלים ולפרק ולחזק את כל הברגים במכונית. יש לנו כאן סט עם קליפסים נוספים ודיסקיות בשביל לשמור על החופה, ויש לנו כאן מטען. המכונית הזאת מגיעה עם מטען מהיר לרכב, מטען שמתחבר למצד של הרכב 12 וולט. אני עוד מעט אסביר לכם איך אפשר גם להטעין את המכונית הזאת גם בבית, ישנה גם אפשרות כזאת. אנחנו גם נמשיך לדבר על המטען. יש לנו כאן סט מדבקות מגניב של טרקסס, חוברת הוראות באנגלית, ויש לנו כאן עוד ספר עם כל הסרטוטים שאתם יכולים לראות שם את כל החלקים. אז זאת את השקית האביזרים שלנו. אני אוציא עכשיו את המכונית. המכונית מגיעה בשני צבעים, או באדום או בחום. אני אישית אוהב יותר את החום. חבר'ה, אני רוצה להראות לכם את החופה הזאת מקרוב. שימו לב, בצורה של מפלצות. זאת רפליקה של מכוניות כאלה אמיתיות שנוסעות במונסטר ג'ם. מאוד מאוד יפה. טוב, אז זאת המכונית שלנו. בואו נקרב את המצלמה ונראה איזה רכיבים יש לנו כאן. נראה קצת את המכלולים, נדבר על המנוע, על הסוללה, על הבקר. אז בואו נקרב את המצלמה. טוב חברים, אז אחרי שקירבנו את המצלמה שלנו, בואו נפרק את החופה ונראה מה יש לנו כאן מתחת לחופה, נראה את כל הרכיבים. ככה, נתחיל דבר ראשון מהסוללה. אז הסוללה שהיא 8.4 וולט, 3000 מיליאמפר, בצורה הזאת, מספיקה לזמן נסיעה של בין 10 דקות ל-20 דקות, תלוי איך אתם נוסעים. החלק הכחול שאתם רואים כאן זה הבקר מהירות, ואני אסביר לכם גם בסרטון נוסף איך אפשר לכוון את המהירות של המכונית. זאת אומרת, המכונית הזאת נוסעת במהירות של בסביבות 35 קמ"ש, ואם אתם נוסעים פול גז ב-35 קמ"ש, תיסע לכם משהו כמו בין 10 דקות לרבע שעה, תלוי כמה אתם לוחצים על הגז. עכשיו, כשאתם מתחילים ללמוד את לנסוע עם המכונית, במיוחד למתחילים, כדאי להגביל את המהירות לחצי, ואז המכונית תיסע בסביבות ה-20 קמ"ש, אבל תיתן לכם בין 20 ל-25 דקות נסיעה, תלוי הפעם כמה תחיצו על הגז. מאוד מומלץ להתחיל בנסיעה איטית, ואחרי שאתם מסיעים לפחות 5, 6, 7 פעמים, רק אז לעבור למצב של 100% כוח. המנוע נמצא כאן מאחורה, זה מנוע בראשט 12T, דגם טיטן. עכשיו, הרבה מאוד אנשים אומרים לי, מה המנוע יושב פה מאחורה והוא פתוח? קודם כל, המנוע פה פתוח בשביל שיהיה קירור למנוע, ואפילו אם נניח המנוע הזה יהרס לכם
בעוד, לא יודע מה, חצי שנה או שנה או שנתיים, אז מנוע כזה עולה בסביבות 130 שקלים, שזה ממש לא יקר, וזה שתי ברגים להחליף אותו. אז המנועים, וסך הכל המנועים האלה הם גם מאוד עמידים. הסרבו, יש לנו פה סרבו ווטרפרוף, עמיד למים, נמצא פה מקדימה. יש לנו שני בולמים מלאים בשמן וקפיצים בחלק הקדמי של המכונית, ועוד שני בולמים עם שמן בחלק האחורי. הבולמים האלה מאפשרים למכונית הזאת לקפוץ מגובה של חצי מטר בלי שום בעיה. בתוך הקופסה הזאת יושב המקלט, וכל הקופסה הזאת היא אטומה למים. יש שם אטם שסוגר את המכסה, ואז אתם יכולים גם לנסוע, נניח אם הכביש טיפה רטוב, אז אפשר עדיין לנסוע ולא יקרה שום דבר לרכיבים של האלקטרוניקה. הבקר פה הוא אטום למים לגמרי. אני תמיד אומר, זה לא צוללת, אני לא ממליץ לנסוע איתם בתוך מים, אבל אם כביש רטוב או יש איזו שלולית קטנה, אין שום בעיה לעבור עם המכונית, רק אחר כך צריך לייבש אותה ולנקות אותה מהמים. זהו, יש לנו כאן, פה על הקרניים האלה יושבת החופה, ומה שמגניב בדגם הזה, שאתם יכולים אחר כך, נניח אם תחליפו חופה אחרת או אתם רוצים צורה אחרת, פשוט לוקחים שני ברגים, מחליפים את הקרניים מקדימה, מחליפים את הקרניים מאחורה, ואז אתם יכולים לשים איזה חופה שאתם רוצים לכל מכונית בגודל של 1:10. אני רוצה להראות לכם עכשיו איך נראה המתן. ככה נראה המתן המקורי של טרקסס לסוללות ניקל מטל. הכניסה שלו היא מכאן. אתם רואים, זה מתן שמתחבר לרכב למצד של 12 וולט. אני כרגע לא ארחיב יותר מדי על המתן הזה, כי יש לנו סרטון בנפרד על המתן הזה. תחפשו בערוץ היוטיוב שלנו, מתן טרקסס לסוללות ניקל מטל. אתם תמצאו סקירה על המתן הזה והסבר איך להשתמש איתו. עכשיו, כשאתם קונים את המכונית, המתן מגיע בצורה הזאת שאתם יכולים להטעין אך ורק דרך הרכב. ישנה אפשרות נוספת להטעין את הסוללות האלה גם דרך הבית. אני תכף אראה לכם איך זה. אתם פשוט צריכים לרכוש ערכה נוספת שבמחיר של 120 שקלים כאשר אתם רוכשים את המכונית, ואתם תקבלו בפנים ספק שאתם תוכלו להטעין את הסוללות דרך מהבית וגם הרכב. אני תכף אראה לכם איך זה עובד. טוב, אז עכשיו אני אפתח את הערכה הזאת. אתם רואים, כשאתם רוכשים את הערכה, אתם יכולים להזדקות על המתן שמגיע מהמכונית, לקנות את הערכה הזאת, ואתם תקבלו מתן שהוא כבר מותאם גם לטעינה ביתית. עכשיו, איך זה עובד? המתן המקורי הוא מתחבר רק לרכב. כאן יש לנו ערכה, יש לנו פה ספק 12 וולט, שמתחבר לשקע הביתי. אוקיי? ויש לנו כאן את המחבר הזה של המצת. עכשיו אתם יכולים לבחור. אם לדוגמה אתם רוצים להטעין את זה בבית, אתם פשוט לוקחים את הסופית של הספק ומחברים למתן. אתם רואים שהמתן עובד, ואז אתם יכולים לחבר את הסוללה, וזה מתאים. אתם רואים האור פה הירוק מעבר. אם לדוגמה אתם עכשיו רוצים, נניח נסעתם, הטענתם את הסוללות בבית, שיחקתם עם המכונית, ואתם רוצים עכשיו ללכת ולהסיע נניח בשטח, אז מה שאתם עושים, אתם פשוט לוקחים את המתאים הזה של המצת, מחברים אותו לתוך המתן, ואז אתם יכולים לחבר את זה לתוך השקע של המצית של האוטו ולהטעין את הסוללה. אז יש לכם אופציה גם לבית וגם לרכב. אוקיי? הסבר, כמו שאמרתי קודם, הסבר איך מטעינים את הסוללות בסרטון בנפרד. טוב חברים, אז זאת הייתה סקירה למכונית טרקסס קרניאק 2x4 של טרקסס, מכונית שהיא למתחילים עם מנוע בראש, ענה אחורית 2x4. חבר'ה, אני בני מטיסן הקריות, בכל שאלה שיש לכם תרימו לנו טלפון לחנות, תרשמו למעלה טיסן הקריות, תגיעו לערוץ שלנו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון למטה, אתם תראו את כל הסרטונים שיגיע לכם התראה כל פעם שאנחנו מעלים סרטונים חדשים, תעשו לנו גם לייק בפייסבוק וגם תעקבו אחרי כל המוצרים שאנחנו עושים. והכי חשוב, אתם מוזמנים תמיד לבוא לבקר בחנות שלנו בקיבוץ יגור, במתחם העסקי. אנחנו פתוחים כל ימות השבוע. אני בני, טיסן הקריות, הבית של טרקסס בישראל. תודה רבה לכם. I got that